הנאמנות, המחשבה, הדאגה, האהבה שהייתה ניכרת אליו כלפי אושרי. אין מילים. אושרי שלנו, כמה ראה בכם משפחת דמתי. אין כזה דבר. כמה הוא ראה בכם. משפחה שלא לכל דבר. וזה הגיע לרמה שלא קיימת באף מציאות. רק שבוע שעבר היינו בביקור חולים של רועי שוורץ, המפקד צוות המקביל שלו, שפצע קשה, הקמנו אותו בבלינסון. כשיצאנו ממנו, הרגשנו כל כך מעודדים מהחלמתו. שהקדוש ברוך הוא ייתן בך כוח וכוחות לעבור את הקושי הזה. אני מבקש את הבקשות האחרונות לפני שאני מסיים. לפני 3 שבועות נסענו, אני וחברה היקרים מיכאל וניסים, נסענו לבקר, לעשות ניחום אבלים של חבר.